בואו נדבר על בוק צ'וי. זה לא סתם עוד ירק, זה ממש גיבור על של בריאות. אז מה כל כך מיוחד בו? הוא פשוט מלא בנוגדי חמצון, ויטמין C, ברזל ובטא קרוטן. כל הטוב הזה נותן תמיכה אדירה למערכת החיסון שלנו. הוא גם ממש חשוב לשמירה על בריאות העור והעיניים. ובנוסף, הוא עוזר לאזן את רמות האנרגיה בגוף. רגע, מה זה נוגדי חמצון? אלו מולקולות ששומרות על התאים שלנו מפני נזקים. ומה עם בטא קרוטן? הגוף שלנו הופך אותו לויטמין A, שהוא סופר חשוב לראייה ולעור. אוקיי, אז כמה כדאי לאכול? נתחיל עם הילדים, בין 10 ל-15 גרם ביום. עבור בני נוער, הכמות המומלצת עולה קצת, ל-15 עד 20 גרם. ולמבוגרים, אנחנו כבר מדברים על 20 עד 30 גרם ביום. ואיך הכי קל לשלב אותו? אפשר טרי בסלט, מיובש, או אפילו להוסיף לשייט. וכמובן, להתאמה אישית ומדויקת, הכי טוב זה לדבר עם אנשי מקצוע.